השארתי את הלב שלך על ספסל ברוטשילד. קח אותו ותחזיר לי את שלי. נשאבתי אל תוך המוזיקה לילות ארוכים כדי לשכוח מה שעשית לי ומה שעשיתי לך ומה שקרה לנו, איך זה קרה לנו. אתה יודע, המוזיקה מתעתעת בי. לרגע אחד היא מספרת לי שאני נסיכה, ברגע אחר מזכירה לי כמה אני עלובה. בתעתוע הזה יש עצב עמוק ואושר גדול, אבל המוזיקה לא תיקח ממני דבר, ואת הלב היא משאירה שלם. אני והמוזיקה זה קשר בלתי פריק, בלתי שביר, בלתי מנוצח, כמו שהיינו אנחנו. זוכר? היה לנו טוב, אבל הייתה לי מזוודה מתחת למיטה, למקרה שארצה לברוח למקום אחר. מקום שאתה לא נמצא בו ואתה לא יכול להגיע אליו. כי מדי פעם אני צריכה להרוס דברים. השארתי את הלב שלך על ספסל ברוטשילד, קח אותו ותחזיר לי את שלי. כשהייתי בהיי, אמרת לי שהחיים זה לא סיפור אגדה, שאין דבר כזה נסיכות ושאנמיך כי המוזיקה רועשת. הנמכתי. צחקנו חצי לילה ודיברנו. דיברנו על הציור החדש שלך, על הזקן המצוין שלך, על גומת החן היחידה שלי, על 2 גומות החן שלך. אמרת שיחד יש לנו 3 גומות ושזה יותר גומות ממה שיש לרוב הזוגות. כשהייתי בדאון, ליטפת לי את הראש. אמרת שאהיה בסדר. ניסיתי לומר לך שאם יש לך עניין בחיים יציבים, אז כדאי שתדע שלא תמצא כאלו בחדר הזה. בחדר הזה יש רטיבות בקירות מרוב הדמעות, ורסיסים של הנפש השבורה שלי מפוזרים על הרצפה. 1000 פעם אמרתי לך לא להסתובב יחף. השארתי את הלב שלך על ספסל ברוטשילד, קח אותו ותחזיר לי את שלי. לא באמת רציתי ללכת ממך באותו ערב, אבל אתה, זה גדול עליי, זה טוב מדי. לא נבהלת כשמצאת אותי מקופלת ברצפת חדר השירותים. לא נלחצת כשנגמר לי האוויר מהבכי. לא ברחת כשלא יצאתי מהמיטה 3 ימים. רק הושטת לי יד. יש לך יד שיכולה להציל את העולם. בבוקר גיליתי מוזיקה חדשה. איזה אושר מזוקק. רציתי להשמיע לך וגם לרקוד איתך, אז חזרתי לבית שלנו, אבל אתה כבר לא היית שם. עכשיו אתה רחוק ממני כי רצית לשמוח. לא אפריע לך בחייך, לא אפגע בשגרת יומך. רק בבקשה, תחזיר לי את הלב שלי. להסתובב בלי לב זה די מסוכן. נדמה לי שאפשר למות מזה, אז השארתי את הלב שלך על ספסל ברוטשילד. קח אותו ותחזיר לי את שלי. עדי מלכה.